מה קורה יוטיוב, ברוכים הבאים לסרטון חדש בערוץ שלי. אני הבן אדם בוודאות הכי מטורף בארץ. בואו אני אראה לכם למה, תקשיבו טוב, אני התלבטתי בכלל אם להירשם. אני אראה לכם בדיוק למה אני אומר את זה. שימו לב, צ'מפיונס פיינל עוד 10 שעות נגמר, זה אומר שעכשיו יום ראשון 11 וחצי בלילה, ועוד לא שיחקתי בפוט צ'מפיונס, חברים. אז אוקיי, אני נרשם עכשיו. יואו, יואו, איזה קשה הולך להיות. טוב, 20 משחקים, אין לנו הרבה זמן לסיים אותם, אבל אני חייב לשדר את הקבוצה. בשביל לעשות שוב רנק אחד, אני מרגיש שהקבוצה הולכת ודועכת. יש פה שחקנים טובים כמו אמבפה ונאמר, יש פה את פרד שהוא מעולה, טונלי, שני בלמים שבאמת מבחינתי על. אבל הבעיה המרכזית בקבוצה זה כמובן השחקן הזה, הרננדז, שאני רוצה לשדרג אותו, את ווקר, ראשפורד ורפיניה. אין לי יותר מדי כסף, ולכן הראשון שהולך ללכת זה רפיניה, ואני אסביר לכם גם למה. אז בואו נשים אותו פה ברזרבס. אני, מי שמכיר אותי ורואה את כל הסרטונים שלי יודע שאני משחק רוב הזמן על הקו. אני צריך פה שחקן קו חזק מאוד, ויצא SBC של שחקן קו כזה, ואני בדרך כלל לא אחד שעושה SBC, ויש אנשים שעוזרים לי כמו אוהד למשל, אבל אוהד לא פה כרגע, ואני הולך לעשות את זה כי אין לנו הרבה זמן לסיים את זה. אז בואו נראה לכם מי השחקן שהולך להצטרף לקבוצה שלנו. בואו נלך לסקואד בילדינג צ'אלנג', והשחקן הזה הוא לא אחר מאשר נרס. נרס הברזילאי של אייאקס 88, תכף אני אתייחס לקלף שלו. בינתיים הוא עשיתי את הקבוצה קצת יותר יקרה, וקניתי בינתיים את השחקנים. אז זה השחקנים שאני הולך לתת תמורתו. הקבוצה הזאת עולה כרגע 150 אלף. לוק שואו אמור להיות פה. איפה מגווייר פה? גריליש בצד. איפה גריליש? בצד שמאל למעלה. רונו באמצע. יאגו אספס במגן. לא יודע למה, ורדי פה, זייך בצד ימין, כאן, נכון, טאדיץ' שוער וטיאגו פה. זאת הקבוצה, בדיוק מספיק לנו, 150 אלף קוינס עלתה לנו, שלחתי אותם כרגע, קיבלנו רר אלקטרום פלייר ספק, תמורת הקבוצה הזאת. בואו נפתח את החבילה בתקווה שאולי יחזר לנו קצת מהכסף. ווקאוט? תארו לכם פתאום איזה אמבפה. מנדי, לא ביקשתי הרבה, מנדי, למה? ורנר, בסדר. 6.5 hours later. אז עברו כמה דקות, קניתי את הקבוצה השנייה לפי פוטבין, 86 אלף פחות או יותר עלתה לי, טיפה פחות כי אני אוהב לעשות סנייפים לשחקנים, ושלחנו אותם, קיבלנו פריים אלקטרום פלייר ספק. אבל החשוב ביותר, קיבלנו את דויד נרס, שחקן שנראה לי אחד המטורפים במשחק. אני מקווה מאוד שהוא לא יחזר אותי, הוא נראה לי בסגנון של אנטוני, אם אתם זוכרים שהיה שנה שעברה, קיבלתי אותו גם את אנטוני, לא זוכר איזה קלאב זה היה, בוא נראה אותו יוצא. וואלה זה מרגש, ברזילאי, RW, מאייקס, דויד נרס, 92 פייס, איפה אני אכנס לראות כל הנתונים שלו, בינתיים הוא עושה את ריקוד הצרצר, אז בואו ניכנס באמת לקלף, ונראה את כל הנתונים, 5 סקילס, 3 וויק פוט, 92 פייס, שוטינג, 83-84 פאסינג, דריבלינג 92, פיזיקל 73, בוא נראה כמה בלנס יש לו. 93 בלנס, תקשיבו, זה נראה חולני. אם הוא היה 5 וויק פוט, אני חושב שכל שחקן בעולם היה עושה אותו. אבל הוא 5-3, שזה בסדר גמור לקו. אני מאמין שהוא עושה את העבודה הטובה, ובוא נראה באמת מה הולך להיות לנו בוויקנד ליג הקרוב. אז נרס מצטרף לפה, זאת הקבוצה כרגע. אם יש לכם פתרון להביא פה שחקן במקום ראשפורד ועוד שחקן במקום ווקר, תרשמו לי. עכשיו בתגובות, אני ממש אעריך את זה אם תביאו לי איזה הברקה מטורפת, כי באמת אני צריך לשדרג את שניהם. וכמובן תאו הרננדס, שאם אני לא אמצא שחקן יותר טוב אני אביא את האינפורם שלו שבוע הבא, כרגע אין לי את הכסף לזה. אז בואו נהפוך את נרס ל-RF, העמדה הטבעית שלו, שזה יעלה לי פלוס אחד. כרגע הוא על 7, אם יש לכם פתרון יותר טוב במערך יותר טוב. היחידים שנפגעו פה במערך זה ראשפורד והוא. הקאסטום טקטיק שלי, אני לא אעבור עליו יותר מדי, זה בדיוק כמו שבוע שעבר. אם אתם רוצים לכו תראו את הסרטון הקודם. משחק ראשון עם נרס בקבוצה, זה אמור להיות די קל. אמור להיות משחק ראשון ב-10 בלילה ביום ראשון די קל, בין זמר רגיל, דמבלה. כמה בדרך הלכנו? הבלונדיני הבינלאומי. הופה. מהלך ראשון די טוב. לא שמתי לו כימיסטרי סטייל, איזה אבן אני. חוץ על הקו. פנדר. יאללה, תגיד קרן. מי ברחוק? מה אני רואה? זה עוד לא קרה לי. פרד. פס טוב. וזה הראשון, 1-0. טונלי בימין. קודם כל, התרגיל הזה, זה התרגיל הכי חשוב במשחק. וואו, הוא עושה אותו מושלם. הוא עושה אותו כל כך טוב. איך?
וואו, זה טוב. אני מת. זה יפה, זה השני. עוד אחד, שלטון לדקה 30, אני לא יודע למה אני לא מוביל פה 5-0 בחיי. תראות נרס, איזה פעולת הגנה ענקית. מבפה, לנעימר, עם השלישי. אין עצירה, אין לנו פה רייג' קוויט. הנה, הנה הגיעה העצירה. אני חושב, דקה 37, יש רייג' קוויט וזה 1-0. תן לי יריב, עוד יריב פשוט, ורנר רגיל, טאנל מסתבך נגדו, לא יודע למה, אבל יש לי הרגשה שזה משחק שני, זה סבבה לגמרי. תראו את היציאה שלו מהמקום, אני מת. תקשיבו, אם הייתי מקבל גול כזה, יש סיכוי טוב שהייתי נותן לסוני לישון בחוץ. אמרתי לכם, זה תמיד הוא, זה תמיד ורנר רגיל. אין לי את זה נכון? למה כזה איתי? אני מת. אני מת. פנדל. בטח. אדום. טוב, ראשפורד. תקל טיפה ימינה. שמאלה, לא. ג'י ג'י אחי. ממשיכים משחק שלישי, שיניתי כמה דברים בטקטיקס, מקווה שזה עזבוד. מסי, בן ידר, אין קוקו. מי זה השוער? וואי, שכחתי איך קוראים לו. יאללה. We move, bro. זה טוב. 1-0. עבר אותי, יפה. היי, פנדל? אדום בטוח. שאלה אם בפנים או בחוץ. אם אני מפקיע זה נס. לא הפקעתי אף חופשית השנה. לא. ברוך השם, ברוך השם, אחי אני נגד חלשים, למה? למה אני משחק כזה גרוע? מה יש לי השבוע? נרס עם הראשון שלו בקבוצה. קשה להאמין שיעשה רנק אחד השבוע. לא משחק טוב. משחק רביעי. החלפתי פעמיים טקטיקה, אמבפה, ויניסיוס. קבלו תרגיל חדש, לא יודע אם זה עבוד. טוב! פעם שנייה גלידה. פעם שנייה גלידה, חבר'ה. אתה ציין את המשחק אח שלי, לא, לא היה גרוע. יש! קאט. מה? אקשן! מה אתה עושה מטומטם? יום מניה. יש, אחי, יש! איזה שחקן אני. פדמן עשה לי רק על התגובה. ביי, פדמן, ביי, ביי. אתה יודע שיש אנשים שחושבים שאני ואתה זה, בני דודים? מה זה? מדרגה שנייה. אמא בוטגואנו, אז זה לא דוחף לי גול. תקשיב, טוב, בסיבוב. אם הוא לא נותן לך את הניצחון, בסיבוב. וואי, יש מצב. לא, הנה הוא עשה טקטיקה. וואד, כך. אנו. כך, וואד. פיו! מי נתקע את זה? קורדובה. איזה קורדובה? מה קורדובה? שמע. הנה, הנה הבטול על הלייב. הנה, אנדרס. אנדרס ורנג'רנד. והי אתה מת להיות, מת להיות הוא. די, נו, די, אחי, איזה שחקן. יואו, אחי, אני בא לקלל אותו. איך? פרד! עם הדקה, תראה את הדקה. פרד? לא, ראשפורד. ככה עוד? כן, מה קשה? יש! הנה הוא יוצא גם, מה קשה? אולי זה קובי, בלק ממבה. עוד. וירג'י גנג. מה זה? וואי, נגד תאמר שהוא מנסה קבוצות, מה אני רואה, אחי? מה אמרת? פרוץ. אוכל. מה? אז רמת אותי, רצה, קפיץ מעליו. אוי! קפיץ מעליו? קפיץ מעליו! מי זה?
בוניולו. אמא שלי, למה אתה מדבר? אמרת שולח ראשון, לא? תגיד, אתה מאשים אותי? באמא שרצה להקפיץ בה, אתה אומר לי רוחב אחי, שינית את ההחלטה בשנייה האחרונה. אתה מקפיץ בך, אין לי עוד תחול את הצ'יפ. מי אתה? עובד אח שלי, עובד, יש! יקר עובד, בוא תגיד שלום. בוא תגיד שלום! מה זה? מה אתה רוצה רגע, בן ש... לא מפגר? כן? עוד 10 שניות חכה, לא תחכה? לא. יאללה, אוהב אתכם, תנו בלייק, תירשמו לערוץ, תפעילו פעמון. אם אתם לא נרשמים לערוץ... רגע, אני שותה את כל זה. קריסטל מנטה. אם אין פה לפחות 200 רשומים. חדשים. 200 רשומים. חדשים. ו-5,000 לייקים. אני עומד למות מזה, אתה יודע.